אני ליל גרמי, בן 19 מהישיב ידפת שבצפון, ובשישי באוגוסט אני הולך לסרב להתגייס לצה"ל כאקט של אי-ציות אזרחי נגד הכיבוש. כשהייתי קטן, האמת היא שהיה נראה לי מובן מאליו שאני הולך להתגייס ולנסות להתקבל ליחידה הקרבית הכי מובחרת שאני אוכל, כמו שהייתה השאיפה של הרבה אנשים סביבי. ועם השנים, ככל שלמדתי על המצב בין הים לירדן, התחיל לעלות ביותר ויותר ספקות. אני התחנכתי מגיל אפס, שכל בני אדם נולדו שווים, ושאין שום הבדל אם נולדת פה, או בעזה, או בג'נין. אולי הדבר שנתן לי את הטריגר שאי-ציות אזרחי זה הדבר הכי נכון לעשות בסיטואציה הזאת, זה גל ההפגנות האחרון על גדר רצועת עזה. בזמן ההפגנות האלה קראתי דברים שכתב אחמד אבו רתימה. הוא נחשב לפעמים ליוזם המקורי של ההפגנות, או מי שנתן את הטריגר הראשוני. ולמרות שאני לא מסכים עם כל מה שהוא כתב, והסיטואציה שבה הוא נמצא כמובן לא דומה לסיטואציה שבה אני נמצא, אבל התרשמתי למצוא אנשים שמנסים להתמודד עם הסיטואציה בין הים לירדן בלי להרים נשק. המדינה לא יכולה להשתמש בטענה שצריכה צבא להגנתה בשביל להצדיק כל פעילות שהיא תרצה לעשות עם הצבא הזה. ואני חושב שמה שמדינת ישראל החליטה לעשות עם הצבא שלה חוצה את הקווים האדומים שלי, ותחת כל משטר אנחנו צריכים שלנו קווים אדומים שמעבר להם לא נהיה מוכנים יותר לשתף פעולה עם המדינה. זאת אוכלוסייה של 2.5 מיליון אנשים שלמעשה מדינת ישראל מקבלת את ההחלטות הכי חשובות בחייהם כבר 50 שנה, למרות שהם לא זוכים בשום צורה להשתתף בתהליך קבלת ההחלטות של המדינה הזאת. וזה בעיניי שומט את הקרקע מתחת ללגיטימציה הדמוקרטית לסמכות של מדינה. וזאת אחת הסיבות שבעיניי אי-ציות אזרחי זה הצעד הכי נכון לעשות. אני בחרתי לא לצאת מהצבא דרך קב"ן, כי אני לא רוצה להציג את המהלך שאני עושה כחולשה שלי, אלא כדרך שלי לבקר את המערכת. בשנה וחצי האחרונות קיבלתי הרבה רוח גבית וחיזוק וביטחון עצמי מזה שהשתתפתי בפעילויות של רשת מסרבות וחתמתי על מכתב השמיניסטיות שיצא לפני כמה חודשים, וראיתי ראיונות ופגשתי סרבניות שסירבו במהלך השנתיים האחרונות מסיבות דומות לסיבות שלי. ולמרות שהדעות האלה היו בי גם קודם, אני חושב שהייתי צריך לראות עוד אנשים עושים את זה בשביל לצבור מספיק ביטחון עצמי ולעשות את זה בעצמי. אי-ציות אזרחי זה דרך להפעיל כוח לא חמוש בשביל להדגיש את חוסר המוסריות של השלטון. הרבה פעמים אי-ציות אזרחי הוא לא מונע בדיוק את הפעולה שנגדה אנחנו מנסים להתנגד, אבל זו דרך לא לציית לחוקים מסוימים של הממשלה בשביל להכריח אותה להתמודד עם טענות מסוימות נגדה. אני מקווה שהעובדה שאני מוכן לסרב להתגייס לצבא, בידיעה שאני כנראה אשלם על זה מחיר אישי של ישיבה של כמה חודשים בכלא צבאי, תגרום לאנשים או לפני גיוס או בכלל שחיים בישראל לשאול את עצמם שאלות בסיסיות לגבי הדברים שהם קיבלו כמובנים אליהם. אולי יגרום להם לפקפק בכמה דברים שהם חשבו קודם.